יש לי כאן את מלונות ליאונרדו פטל שאינם באילת, ואני רוצה לכתוב את אחוז התפוסה של כל אחד מהם. אז זה 25%, 32%, וכן הלאה. למה אני ככה מקפיד על המילה אחוז? כי אני באמת רוצה אחוז, לא רוצה 32. אבל אני כל פעם צריך לעשות שיפט 5. המלצה שלי לסמן את כל האזור הזה, לבוא כאן הסימן אחוז, ללחוץ עליו, וברגע זה כבר הכל יהיה באחוזים. 32, 25, 41, 19. אני כבר לא צריך יותר להקליד את הערך האחוזים, כי הערך עצמו ניתן כאן אוטומטית. יש לנו גם פה את האפשרות של אחוזים, מתוך הרשימה עצמה, לא רק מפה. אפשרות גם להגדיר יותר פירוט כאן, אם רוצים יותר מקומות עשרונים או פחות מקומות עשרונים. מה המשחק הזה פה? מה? שמתי כאן תלונות גם. רציתי לחשב כמה תלונות סך הכל ניתנו כאן ברשת, אז אני מסכם. ועוד פעם, Enter, וקיבלתי את המספר. מה החלק היחסי? חלק היחסי, למעשה זה שווה 5, מתוך לחלק ל-136, ואת ה-136 אני צריך לקבע. קיבוע זה מקש F4. אתם רואים פה את ה-C16? אני רוצה שה-C16 לא יזוז. כשאני לוחץ על מקש F4, הוא מכניס סימני דולר בכתובת של התא, ואז כאן הוא כל פעם ירד למטה, אבל את זה הוא ישאר קבוע. אני לוחץ פה אישור כאן ב-V הזה, קיבלתי את הערך, וכמו שלמדנו, אני רוצה אותו באחוזים, אני רוצה אותו כאן יותר פירוט אחרי הנקודה, ואני רוצה אותו לכולם, אני בא לכאן וקליק כפול, והנה קיבלתי אותו לכולם. אם אני אסכם, כמובן שהתוצאה הסופית תהיה 100% ביחד. אז מה שאנחנו למדנו כאן, שאנחנו יכולים כאן את האחוזים להגדיר באייקון הזה, אפשר להציג יותר מקומות עשרוניים באפשרות הזאת. בפורמט הרגיל שאנחנו נסתכל כאן, במותם אישית מופיע כאן צורה שכזאת, ואתם יכולים להצחק גם עם המספר אפסים, אין כאן שום חוכמה מסוימת מבחינת העיצוב המיוחד כאן. גם כאן יש לכם את כל הרשימה, אפשר לראות אותה כאן, וכל מה שהוא נותן לכם כאן, אתם יכולים להגדיר כמה ספרות אתם רוצים מימין הנקודה העשרונית.